אוקיי, אנחנו בישורת האחרונה של הסל הזה. אז כמו שזוכרים, הכנסנו כאן את הסנסן שנועד לתפור, הוא עבר מכאן, והנה רואים איך הוא עובר את כל הידית ואיך הוא משתלב מאוד מאוד יפה בידית. כאן, כאן, כאן. ממשיך הלאה בתוך הידית. כאן. עד שהוא, אם היה לו עוד הרבה אורך, היינו לוקחים אותו עד לכאן וקושרים אותו. בגלל שהוא יסתיים, הוא פשוט נגמר, אפילו שהיה די ארוך מראש. הוא נגמר כאן, אז הוא נכנס כאן פעם אחרונה לתוך הסל, ועוד מבפנים הוא יצא כאן מהסל והשתלב כאן קצת באלתור עוד טיפונת לתוך הסל, וזהו. אז בעיקרון היה אפשר להסתפק בזה, אבל כן היה עדיף, במיוחד שהידית כאן היא בעיצוב כזה שהוא יותר ארוך מהסל, להכניס כאן מכאן סנסן נוסף, ולתפור שוב את הידית פעם נוספת. זה עדיף, זה חיזוק נוסף, במיוחד אם זה סל גדול אז בוודאי שכדאי, אם זה סל קטן זה לשיקולכם. וכדאי לקשור כאן, כמו הקשר הזה, אז אותו עוד פעם אחת אל תוך הסל. זאת אומרת, לתפוס לא רק את הצמה ביחס לעצמה, אלא לקשור אותה ממש אל הסל. גם כאן אותו דבר, גם בצד השני כאן, ולקבע את הידית. אפשר, אם יש לכם, עולה לכם איזה רעיון אחר שבא לכם, זה גם אפשר. מה שחשוב זה שהחיבור יהיה מאוד מאוד צמוד של שתי הצמות וחזק, ורצוי גם אסתטי שמשתלב בצורה הטבעית של הצמה. איזה סל יפה. יאללה.